שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי. היום אנחנו נלמד על הפיכת מספר מעורב לשבר. אז בואו נתחיל, יש לנו פה מספר מעורב, אני אכתוב אותו כאן בגדול, 3.5, ואני רוצה להפוך אותו לשבר. אז מה שיש לי כאן זה 3 שלמים, אתם רואים, זה ה-3, זה 3, ועוד חצי. אתם רואים? זה החצי. נכון? פה יש לי חצי, פה יש לי שלם אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד חצי. נכון? איך הופכים את זה לשבר? אז מה שיש לי כאן בעצם זה חצי וגם זה חצי. ואם אני אחבר את כל החצאים האלה, גם זה חצי וגם זה חצי. פה יש לי חצי ופה יש לי חצי. ועוד החצי הזה. אז אם אני אחבר את כל החצאים האלה, מה יהיה לי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה 7 חצאים. זה שווה ל-7 חצאים. איך אני עושה את זה פה? אני, אתם יודעים, כיצד הופכים מספר מעורב לשבר. מכפילים 2 כפול 3, 2. בואו נעשה את זה בצבעים. פה אני אכתוב את ה-2 בצבע שונה. זה יהיה ככה. ה-3 יהיה זה, וה-1 יהיה בצבע סגול. אז ככה. אז 2, אמרתי שזה יהיה בצבע כזה. 2. ואז יהיה לנו כפול. כפול 3. 2 כפול 3, ועוד ה-1 הזה, נכון? חלקי, שוב 2. וזה שווה 2 כפול 3, אני יודעת שזה 6. 6 ועוד 1 חלקי 2, וזה שווה 6 ועוד 1 זה 7 חלקי 2. אז תראו, זה מה שקיבלנו כאן, לפי הציור שהבאתי לכם, נכון? חילקתי כל שלם לחצאים, אתם רואים? ויצא לנו שיש לנו 7 חצאים. אתם רואים? זה חצי אחד, זה חצי שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי. 7 חצאים. והנה, קיבלנו את זה גם על ידי הטכניקה הזאת שלימדתי אתכם. 2 כפול 3, נכון? 2 כפול 3, המכנה כפול המספר השלם, ועוד המונה, ועוד 1, חלקי 2, חלקי המכנה. ואנחנו פותרים את זה, ואנחנו מגיעים ל-7 חלקי 2. אז בואו נראה. יש לנו כאן עוד שאלה. תרגמו כל מספר לשבר מעורב, כל מספר מעורב לשבר. אז יש לנו פה 1 ו-2 שליש. תעצרו עכשיו את ההקלטה ותנסו לפתור בעצמכם. אני אומנם הבאתי לכם פה סרטוט של זה, אבל תנסו לפתור בעצמכם, גם לפי הטכניקה שהראיתי, וגם לפי הסרטוטים שהבאתי. אז טוב, אז אני רואה שבגלל שזה מחולק ל-3, המכנה, הוא אומר, מה הוא אומר לי? לכמה חלקים חולק השלם. נכון? אז לכמה חלקים? יש לי פה את השלם, נכון? וחילקתי אותו ל-3 חלקים. המכנה שלי אומר לי לכמה חלקים חילקתי. אז יש לי 1, נכון? זה השלם, זה ה-1. אתם רואים? 1, זה זה. ושני שליש. 1 ושני שליש זה כמו לכתוב 1 ועוד 2 שליש. אתם רואים? אז פה יש לי את ה-1, נכון? וכאן יש לי את ה-2 שליש. זה 2 שליש צבועים, נכון? מתוך השלם. אז זה 1 ושני שליש. יפה. אז כמה שלישים יש לי? בואו נמנה את מספר השלישים. 1, 2, 3, 4, 5. אז יש לי פה 5 שלישים. זה שליש, גם זה שליש, וזה שליש, נכון? כל אחד הוא שליש, הרביעי הוא שליש, וגם החמישי הוא שליש. אז יש לי פה, אני מחברת את כולם,
ומה אני מוצאת? 1, 2, 3, 4, 5, 3. בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה על ידי הטכניקה שלימדתי אתכם בשיעור שעבר. אז בואו נראה. נמחה קצת, יהיה לי יותר מקום. אז ככה, אמרנו שאני לוקחת את המכנה, השלוש, נכון? אני אצבע את זה, ואז יהיה לכם יותר ברור. אני לוקחת את המכנה, שהוא השלוש שלי, בצבע סגול, מכפילה אותו בשלם, שהוא אחד, ומוסיפה לו שתיים. את המונה, ומחלקת שוב במכנה. יפה? אז זה יהיה שווה, 3 כפול 1 זה 3, 3 ועוד 2 חלקי 3, וזה שווה 5 חלקי 3, בדיוק כמו שיצא לנו לפי הסרטוט. כן, אז אנחנו לוקחים את המכנה בצבע הסגול, אתם רואים? מכפילים אותו מספר השלם באחד, כן, הכפלנו אותו באחד, והוספנו לו את המונה, את השתיים, וחילקנו במכנה. יופי. אז עכשיו אני עוברת לשאלה השלישית והאחרונה, ואני רוצה שתתרגמו 2 ורבע לשבר. 2 ורבע. איך אתם מתרגמים את זה לשבר? תעצרו עכשיו את ההקלטה ותנסו לעשות את התרגיל הזה. 2 ורבע. אני בינתיים צובעת את המכנה בצבע, וגם את השלם. אתם תעשו את זה במחברת, ובואו נראה מה הבאנו פה. הבאנו פה שני שלמים, אתם רואים? שני שלמים. ועוד רבע, זה רבע. 2 ורבע, זה 2 ועוד רבע. הבאנו שני שלמים ועוד רבע. את השלמים חילקנו כל שלם ל4 חלקים, למה? המכנה הוא 4, והוא אומר לי לכמה חלקים חילקתי את השלם. כן, אז הבאנו שני שלמים ועוד רבע אחד מתוך השלם השלישי, וחילקנו כל שלם ל4 חלקים שווים. אז כל חלק הזה הוא רבע, ועוד רבע, ועוד רבע, ועוד רבע. נכון? כל אחד הוא רבע. ואנחנו נמנה את מספר הרבעים שיש לנו, נחבר אותם, ונגיע לאיזושהי תשובה. אז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 חלקי 4. חיברנו את כל הרבעים והגענו ל9 רביעיות. אתם רואים? בסדר? 9 חלקי 4. בואו נראה לפי הטכניקה שלמדנו אם זה מסתדר. אז אני אמחק את זה, ו... מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המכנה, קודם כל יש לנו קו שבר, נכון? אנחנו לוקחים את המכנה, כותבים אותו למטה, אנחנו מכפילים את המכנה במספר השלם, נכון? מי שאמר שלם צדק, ומוסיפים לו את מה? נכון, את המונה. וזה שווה, עכשיו אנחנו פותרים למה זה שווה. 4 כפול 2 זה 8, ועוד 1 חלקי 4. זה מה שכתוב לי פה. 8 ועוד 1 זה 9. רביעיות, הנה. בדיוק מה שמצאנו לפי הסרטוט. אז אתם תלמדו את הטכניקה הזאת, וזאת ההוכחה למה הטכניקה הזאת נכונה. אתם רואים? הסרטוט הוא ההוכחה שהטכניקה הזאת נכונה, כן? הראינו שזה גם קורה עם הסרטוט, ו... ולהתראות בשיעור הבא. מקווה שהבנתם.